מה קורה צופים וצופות יקרים, כאן עידן מאתר ווידג'טי, וזאת המקלדת קירחון K4. מקלדת מכנית שהיא אלחוטית ותואמת גם למק וגם לווינדוס, ומתיימרת להיות אחת המקלדות הטובות ביותר שתוכלו להשיג אם אתם מחפשים מקלדת מכנית בלי כבלים. אז מה היא שווה והאם היא באמת מספקת את הסחורה? יצאנו לבדוק. שנייה לפני שמתחילים בסרטון, אתם כבר לחצתם על להירשם לערוץ? אם עדיין לא נרשמתם לערוץ ואתם רוצים לראות עוד סרטוני טכנולוגיה ממש כמו זה, אל תשכחו ללחוץ על כפתור להירשם לערוץ. ואם אתם רשומים, לחצו על כפתור הפעמון על מנת שלא תפספסו שום סרטון חדש. אתם גם מוזמנים לפרגן לי בלייק, זה עושה אותי שמח. אז בואו נמשיך בסרטון. מקלדות מכניות אלחוטיות. זה דבר שעד לפני כמה שנים היה מאוד קשה למצוא בנוף. אבל בשנים האחרונות עוד ועוד חברות מתחילות לייצר מקלדות מכניות שהן אלחוטיות. הדבר מאפשר לנו להיפטר מהרבה כבלים, שזה דבר שאף אחד מאיתנו לא אוהב, ועדיין ליהנות מכל היכולות של מקלדת מכנית. מקלדות מכניות בדרך כלל מזוהות יותר עם שחקני המחשב, כלומר גיימרים. אבל הקירחון K4 דווקא לא פונה יותר מדי לשוק הגיימרים, לכל מי שמשתמש הרבה במחשב. היא מקלדת שבאה להיות מאוד ארגונומית, מאוד נוחה, ופשוט תאפשר לנו הקלדה ארוכה מאוד. ואת זה אפשר לראות כבר מהעיצוב שלה. הוא לא עיצוב שגרתי של מקלדת, בכלל לא של מקלדת, אבל בטח לא של מקלדת מכנית. רוב המקלדות המכניות הן בדרך כלל שחורות, למרות שיש גם כאלה שהן לבנות, ויש להן בקלייט שהוא צבעוני בדרך כלל. עיצוב מאוד שגרתי, די משעמם, מאוד מתאים לגיימינג. הקירחון K4 נראית שונה. היא מקלדת מאוד קטנה, מאוד מעוצבת. יש לנו כאן שילובי צבעים בין חום אוף-ווייט כזה לאפור וכתום. צבעים לא שגרתיים למקלדת, וזה דבר שאני מאוד מאוד אוהב. אני מאוד אוהב את העיצוב של המקלדת הזאת, כי זה מוסיף לטעמי מאוד לסטה. המקלדת מגיעה עם גוף פלסטי, אבל תוכלו גם בתוספת של $20 לקבל את המקלדת הזאת עם גוף אלומיניום. אני באופן פרטי לא הרגשתי צורך בכך. בצד השמאלי של המקלדת אתם יכולים לראות את החיבור USB Type-C לטעינה של המקלדת, וחיבור המקלדת למחשב, כך שגם תוכלו לעבוד איתה בצורה חוטית. המקלדת זמינה עם סוויצ'ים בצבע אדום, כחול, צהוב וחום. אין הבדל מחירים בין כל הסוויצ'ים הללו, ואני הלכתי על הסוויצ'ים החומים, כי אני חיפשתי מקלדת שהיא פחות לגיימינג ויותר להקלדה ארוכה. כאשר אני גם חיפשתי מקלדת שהיא יותר שקטה והיא עדיין מכנית, שזה מה שהסוויצ'ים החומים יותר טובים בו, משאר הסוויצ'ים. אם הייתי מחפש מקלדת שהיא יותר לגיימינג, כנראה שהייתי הולך עם סוויצ'ים אדומים או כחולים. ההקלדה במקלדת מעולה. באמת, מאוד כיף להקליד כאן. גם מאוד כיף שיש כאן את הנאמפד, הכפתורים שנמצאים בצד. זה דבר שבהרבה מקלדות אלחוטיות אין, ואני מאוד אוהב שכאן הם כן הוסיפו את זה. דרך אגב, יש גם גרסה של המקלדת הזאת, ה-K2, שמגיע בלי הנאמפד, אבל אני כמובן העדפתי עם הנאמפד, וההקלדה כאן היא פשוט נוחה. כל הצורה של המקלדת, זה הגודל שלה, היכולת להגביה אותה. המדבקות שנמצאות כאן ולא מאפשרות למקלדת לנוע יותר מדי בקלות, גורמות להקלדה כאן להיות מאוד מאוד נוחה. גם אם אתם מקלידים מסמכים ארוכים, וגם אם אתם עורכים וידאו, משתמשים בפוטושופ, וכל מה שמצריך גם עבודה מהמקלדת. וזה בהחלט מאוד מאוד כיף. בגיימינג אני יכול להגיד לכם שגם אני נהנה לשחק עם המקלדת הזאת, אבל כאן יש את הבעיה של המקלדת. היא מקלדת קטנה, ולכן קירחון היו צריכים בעצם להנדס את המקלדת בצורה כזאת שהכפתורים יתאימו לגודל המקלדת. ולכן כפתורי החצים לדוגמה ממש כבר נכנסים לתוך הנאמפד, והכפתורי הום, אנד, פייג' אפ, פייג' דאון נמצאים גם הם לא במקום נורמלי כל כך. גם כפתור הדליט נמצא במקום שהוא פחות שימושי בו. ממש כל המקלדת הזאת היא מאוד מאוד דחוסה, ובשימוש יומיומי לי זה בכלל לא מפריע. אבל כאשר משחקים צריך להתרגל לצורה אחרת של שימוש במקלדת. ולכן לפי דעתי אם אתם קונים מקלדת בעיקר בשביל גיימינג, היא פחות המקלדת עבורכם. עכשיו בואו נדבר על סוללה. יש לנו כאן סוללה של 4000 מילי אמפר ותוכלו להטעין אותה עם כל כבל USB Type-C. דרך אגב גם כבל כזה, כבל באמת מאוד איכותי, מגיע בקופסה. הסוללה כאן
היא באמת מעולה. אחת המקלדות האלחוטיות עם חיי הסוללה הכי טובים שאפשר לבקש, בעיקר כאשר מדובר במקלדת מכנית. בשורה התחתונה, הקייחון K4 היא מקלדת מכנית אלחוטית ממש לא שגרתי. היא מגיעה עם עיצוב לא שגרתי, והיא גם פונה לקהל יעד פחות שגרתי לעולם המקלדות המכניות. היא פונה יותר לעולם הפרודקטיבי, לאלו שמחפשים מקלדת פשוט נוחה בשביל לייעל את זמן העבודה שלהם ולהפוך את השעות שהם מבלים מול המחשב לנוחות יותר. את זה אפשר גם לראות בזה שהמקלדת תואמת גם Mac וגם PC, כאשר macOS, המערכת הפעלה של אפל, היא פחות תואמת משחקים. אם כבר דיברנו על משחקים, המקלדת הזאת בהחלט כוללת סוויצ'ים מכניים, ועל כן היא מאוד נוחה גם לגיימינג. אבל בגלל הגודל הקטן שלה, פיזור המקשים הנוספים כמו Home, End, Page Up, Page Down, כפתורי החצים וכל מיני כפתורים שבגיימינג לפעמים משתמשים בהם, הוא פחות נוח ומצריך התרגלות. ולכן אני חושב שאם אתם בעיקר משתמשים במחשב או במקלדת שלכם לגיימינג, המקלדת הזאת היא פחות עבורכם, אלא אם כן אין לכם בעיה לעשות שינויים, כי אתם צריכו להתרגל לכאן לתצורה טיפה שונה. אבל אם אתם קונים מקלדת בעיקר להקלדה ארוכה, לשימוש באינטרנט, לעריכת וידאו, עריכת תמונות, וכל שאר העולם הזה, הנרחב הזה של שימוש במחשב, המקלדת הזאת בהחלט תתאים לכם. והיא גם תוסיף גם עיצוב מאוד מאוד יפה לטעמי לסטאפ שלכם. מה אתם חושבים על המקלדת ועל הסרטון? וגם איזה מקלדת יש לכם? אל תשכחו לספר לי בתגובות למטה. וכמובן, אם נהנתם מהסרטון, אל תשכחו לסמן בלייק, להירשם לערוץ וגם ללחוץ על כפתור הפעמון. אתם גם מוזמנים לבקר באתר האינטרנט שלנו בכתובת widgety.co.il. ואנחנו כמובן נתראה בסרטון הבא.